יאללה. הבה נמשיך עם בעיות עם פונקציות. בתקווה שעם התרגול נשיג הבנה ברורה יותר של מושג הפונקציה. אז הנה בעיה חדשה. נשתמש הפעם בצבע ירוק. ננקה את הלוח. אוקיי. קודם לכן ראינו שניתן להגדיר פונקציה כביטוי אלגברי או כברירה. אם יש לנו איבר זוגי אז נעשה כך, ואם המספר הוא אי זוגי נעשה כך. ניתן גם להגדיר פונקציה בצורה גרפית. נסרטט גרף ונשתמש בכלי ציור של קווים כדי שיצא לנו מסודר ויפה. זה ציר ה-X. עכשיו נסרטט את הציר של ה-F של X, מה שלרוב נקרא ציר ה-Y. זה ציר ה-Y. רגע. זה יצא כמעט תנכי. נו, מילא. נקבע כמה מסמנים כאן. וגם כאן. סליחה אם אתם משתעממים בינתיים. רצוי שיהיה לנו כלי מיוחד לצייר גרפים בקלות. עכשיו נסרטט את הפונקציה. מה זאת אומרת לסרטט פונקציה? איך נעשה זאת? זה 1, 2, 3, 4, 5. זה 5 שלילי, זה 5, זה 5, וזה 5 שלילי. זה ציר ה-X, וזה נקרא ציר ה-F. זה ציר ה-F של X. ציר ה-F של X. אולי לא נראה ברור כרגע, אבל כל מה שזה מייצג זה כש-X שווה ל-5 שלילי, אז הפונקציה, ותכף נמציא פונקציה, שכאן זה שווה ל-2, ופה זה מינוס 1. אחר מכן זה נשאר אותו דבר, גם פה, ואז זה עולה ועולה עוד קצת, כאן, גם פה, ואז זה עולה עד לכאן, ואז אבא נראה, אתם לא משתעממים, נכון? זה ממשיך לעלות. אז זה יראה כך, בערך, זה יראה כך. אתם בטח חושבים שמה שאתם רואים כרגע על הלוח זה מוזר מאוד. אבל אנא, יהיו סבלנים עד שנגמור לצייר. רק שזה לא יהיה מקושקש מדי. יש פה עוד נקודה, וגם פה, זה הרי ממשיך, נכון? מהו הגרף המוזר הזה? אכן מוזר. למעשה זו הגדרה של פונקציה. הגרף מייצג מה לכל x שנציב, לפחות לכל ה-x שסימנו כרגע על הגרף, מה יהיה ה-f של x המתאים. לדוגמה, אם x שווה למינוס 5, אז ה-f של x יהיה שווה ל-2. סרטט מספר דוגמאות. אם יש לנו f של 0, אז נזוז ל-0 בציר ה-x, ונאמר ש-f של 0 שווה ל-0. ה-f של 0 שווה ל-0. וכמה זה f של 1? ובכן, פשוט נזהה f ש-x שווה ל-1, ונקבל f של x שווה למינוס 1. קלטתם את הרעיון? זה לא ממש מסובך. זוהי הגדרה גרפית של פונקציה. הגדרנו את הגרף הזה כאן כ-f של x. אז אם הגדרנו את הגרף הזה כך, נגדיר עכשיו פונקציה g של x, כ-f של x כפול, לא, זה שווה ל-f של x בריבוע פחות f של x. ואם נגדיר את h של x כ-3, 3 פחות x, ואם ישאלו אותנו מה זה h של g, של מינוס 1, h של g של מינוס 1. כמו שפתרנו בבעיות הקודמות, ראשית ננסה לפענח מה זה g של מינוס 1, ואת התשובה שנקבל נציב לפונקציה של h של x. אז g של מינוס 1 שווה ל, וכך פותרים את זה. בלי קיצורי דרך. בכל פעם שאנו רואים x, פשוט נחליף אותו באיבר שהוא אותה ערך של x. זה שווה ל-f של מינוס 1 בריבוע פחות f של 1. עכשיו f של מינוס 1, סליחה. לקחנו את הפונקציה g והצבנו את האיבר במקום ה-x בכל פעם. אז מה זה f של מינוס 1?
כאשר x שווה למינוס 1, אז f של x שווה ל-1. ובכן, x שווה ל-1, אז f של מינוס 1, בואו נרשום פה, f של מינוס 1 שווה ל, נרשום של f של מינוס 1 שווה ל-1. לכן g של מינוס 1 שווה ל-1 בריבוע, פחות 1 זה 0. ומשום ש-f של מינוס 1 זה 1, אז 1 בריבוע פחות 1 זה 0, נכון? 0. לכן, אם g של מינוס 1 זה 0, אז זה יהיה h של 0. שוב, משום שגילינו ש-g של מינוס 1 זה 0, אז h של 0, פשוט נבחר את ה-0 ונציב פה, וקבלנו 3 פחות 0, שזה 3. פתרנו את הבעיה. נעשה עוד דוגמה, ולא נמחק את הגרף, משום שקח לנו כמעט 4 דקות לצייר אותו. נמחק את השאר. מה שמומלץ לעשות, אחרי שצפיתם פעם אחת בסרט, וזה נכון לגבי כל הסרטים, אך במיוחד לפונקציות, זה לראות שוב את הסרט ולהשהות את הוידאו מיד אחרי שרשמנו את הבעיה ולנסות לפתור לבד. ואם נתקעתם, פשוט לראות את המשך הסרט על מנת לקבל את התשובה ואת דרך הפתרון. בעיה חדשה. קצת. נצייר הגדרה חדשה לפונקציה של g של x. נניח ש-g של x, אופה, זה לא שחור. אוקיי, נניח ש-g של x שווה ל-f של x בריבוע, ועוד f של x ועוד 2. מה נעשה עכשיו? במקרה הזה, מה יהיה g של נבחר מספר אקראי? אולי מה זה g של מינוס, אולי מה זה g של מינוס 2? פשוט כדאי למצוא מספר שנוכל למצוא לו תשובה ממשית. ובכן, g של מינוס 2, אגב, לא בכל מקום שנפגוש x הוא יהיה מינוס 2. בפונקציה הזו, כן. זה שווה ל-f של מינוס 2 בריבוע, ועוד f של מינוס 2 ועוד 2. כרגיל, בכל פעם שראינו x, החלפנו אותו במינוס 2. אפשר לפשט זאת, ובכן f של מינוס 2 בריבוע, אנחנו יודעים כמה מינוס 2 בריבוע שווה, זה אותו דבר כמו f של 4, ועוד f של מינוס 2 ועוד 2, זה יוצא 0, ועוד f של 0. עכשיו נותר רק לפענח מה זה f של 4 ו-f של 0. נתחיל ב-f של 4, נחפש כאן בגרף x שווה ל-4, כש-x שווה ל-4, אז f של 4 שווה ל-2. לכן זה שווה ל-2, ועוד f של 0. להזכירכם, זו ההגדרה של f של x. זו אינה הגדרה במונחים של משפט אלגברי. אלא הצגנו אותה בגרף. הצגנו אותה גרפית. נמצא מה זה f של 0, זה שווה ל-0. כאשר ה-x שווה ל-0, כאן גם ה-f של 0 זה 0. יש לנו 2 ועוד 0, כלומר גילינו ש-g של מינוס 2 שווה ל-2. פתרנו. אלו תרגילים מעניינים מאוד, וכדאי לפתור בעיות כאלו לבד ולנסות סוגים שונים של פונקציות. יהיה מאוד מעניין לסרטט את הגרף של g של x ולראות מה יצא. זה רעיון נחמד, וזה בדיוק מה שנעשה בהמשך. נשחק עם פונקציות, ולאחר מכן נצייר אותם בגרף ונראה איך הן נראות. נגמר לנו הזמן כרגע, אבל בסרט הבא נעשה עוד דוגמאות. נהניתם? כדאי לעשות כמה שיותר תרגילים עם פונקציות. ככל שנפתור ונראה בעיות שונות ומגוונות עם פונקציות, נבין יותר את המשמעות שלהן ואיזה מושג מופשט ויעיל הן לכל מיני תהליכים. והכל יהיה יותר מובן. אז נתראה במצגת הבאה. תהנו.